לכן אגב אנחנו המון פעמים מדרדרים. למה צריך מגנומטרים? זה ירגיז את הערבים. למה צריך להתמודד עם מסגדים בלתי חוקיים שבונים? זה עלול להרגיז את המגזר הערבי. למה אנחנו צריכים להניף דגלים בירושלים? זה מרגיז את, את מוחמד דף, עוד הפעם תהיה אינטיפאדה. למה צריך לגור בלוד? זה קצת מרגיז את הערבים. האמת, גם לא נעים כל כך בנגב, תראו, לא כל כך נעים, לא ננטש המצים, כי זה מרגיז את משפחת אלטרש. באמת גם לא נעים כל כך בנגב, גם לא כל כך נעים ברמת הגולן, בוא, אבל בעצם אנחנו רואים שבצורה הזאת אנחנו מקפלים את הדגלים מכל מקום ומכל מטר, בשם הנורמליות, בשם הסבבה, בשם למה להתמודד. וכאן הכנס הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי בעצם אנחנו באים ואומרים, רק רגע, בואו אנחנו פונים לציבור הכללי ואומרים רק רגע, בואו נעצור, בואו נזכר כמה חשוב לשמור על הבית, כדי שאנחנו לא נשאיר אדמה חרוכה לילדים שלנו. אם אנחנו נפחד שחיילים במדים יסתובבו ביפו, אם אנחנו נתרגל לעובדה שיהודים שגרים בלוד וברמלה נחלים, אם אנחנו נתרגל לכך שנשתיק את האינתיפאדה השקטה ביהודה ושומרון, אם אנחנו נתרגל שהצבא לא מסוגל לעבור במשולש, במזרח השרון, זה גרוע יותר מההצעה בוועדת פיל ב-1937. זה פי מיליון יותר גרוע מתוכנית החלוקה, אנחנו פשוט מאבדים פה מטר אחרי מטר, רק במקום של עזוב, לא צריך להילחם, למה להילחם? בוא נהיה חכם ולא צודק. אבל הדבר הזה, הקידוש השקט התעשייתי הזה, הוא מאוד מאוד מסוכן.